המילים שאת אומרת נשארות בי שנים. אמא, סיפורים שאת זוכרת בונה בי גשרים ומשעולים. איך בעיניי הייתי נעלמת שעות. את הלב שלי בזכותך הלב בוער. אמא, את יפה כמו בסרט, כמו פעם, את טעם החיים. אמא, רגעים שלנו יחד מרפאים אותי, כותבים בי את השירים. איך בעיניי הייתי נעלמת שעות בשתי ידיים. אני תמיד שומרת המילים שאת אומרת נשארות בי. התוספת אנשים שפגשת שהיו בשבילך ובין רגע נשארת צילך. סימה אחותי היקרה, אני שמחה להזדמנות לברך אותך ביום הולדתך. עברנו במהלך השנים הרבה מאוד ביחד, ככלה צעירה ואימא צעירה. את היית לי אוזן קשבת, מורה ואם. את, את עצות הזהב שלך, אני מיישמת אותם עד היום. את הפכת בי אופטימיות ותקווה ברגעים הקשים ביותר. ולימדת אותי נקודת מבט בריאה וקלילה יותר, ותודה לך על כך. אני מאחלת לך שתמשיך רוחך להפיח טוב ואופטימיות בסובבים אותך, שבריאות, שלווה ואהבה יפקדו אותך. ולי אני מאחלת
עוד זמן איכות, צחוק, שמחה, יחד. אני אוהבת אותך מלא, מלא מלא מלא. מזל טוב אחותי היקרה, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. שקברתי מזמן בשנים מהמרחקים שאת פורחת לא ידעו מזל טוב למולדתך ה-70. תזכי לבריאות איתנה, לאושר, לנחת במשפחה. האמת, וכל השאר זה בונוס. הגוף אולי לא כמו פעם, אבל הניסיון חשוב, החוכמת חיים חשובה, וחריפות השכל היא חשובה. וזה נשאר אצלך, ותודה לאל. ומה אני אגיד לך, סימה? זה הזמן לשים משקפיים ברוטות ולראות הכל אופטימי. שיש בריאות, יש הכל. ותמיד תזכרי שהמשפחה זה העוגן שלך, ושזכית בילדים טובים, בקלות טובות, בחתן טוב, ונכדים מקסימים, שיהיו רק בריאים אמן. ואיך אמא הייתה אומרת? שהם רק בריאות ומזל. ותמיד למדתי לבשל ממך, ותמיד ידעת לתת טיפים לבישול, ועצות, ודברים קורקטים לחיים. וזה תמיד ייאמר לזכותך. ואני לא אשכח שגידלת אותי שהייתי ילדה קטנה, ותמיד שרצתי אצלך והיה לי כיף. ושנהיה רק בריאות ונמשיך לתמוך אחד בשנייה. וכל הכבוד לילדים המקסימים שלך שעושים לך מסיבה כזאת. ורק בריאות, אמן, בריאות, בריאות וכל השאר. לחגוג 70 אביבים, זו שמחה גדולה, היא נהייתה בבריאות שלמה. אבל צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה ולהגיד תודה לך השם שהביאני עד הלום. לראות את ילדיי ואת נכדיי גדלים. בעזרת השם תראי אותם תחת חופתם בבריאות שלמה, יחד עם כל משפחתם. מאחלת לך אני אחותך אביבה שתמשיכי להיות לי לאוזן קשבת וגם חבר טלפוני לעת צרה. אני קצת מתרגשת. לא לעת צרה, לעת הצורך. אם זה במרשם חגיגי או לאיזה חג שנמשיך עוד המון שנים להיפגש אצלך, אוהבת המון אביבה אחותך. שתהיי בריאה המון, ושנמשיך לצחוק גם בטלפון, גם אצלך בבית, ושיהיה לנו כיף להיפגש אחת עם השנייה. אני אוהבת אותך מלא, את יודעת את זה, אחותי. וכל פעם שאני שומעת משהו לא טוב, אני מאוד אוהבת, אבל גם אני רוצה לשמוע משהו טוב. ושתחגגי עם כל משפחתך, בעזרת השם, את 70 אביבים, האהבה וכיף ושמחה גדולה, ושנכדים לשמחה המון גדש, והמון כיף, ושיהיה לך רק כיף בחיים, בעזרת השם, אוהבת מלא. מזל טוב, שיהיה לך רק בריאות, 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 ושתרגישי טוב. זה מה שיש לי לומר. סימה אחותי, שתהיי בריאה עד 120, שיהיה יותר בריאות לך ולילדים שלך ולנכדים שלך והרבה בריאות. אני אוהב אותך, ביי. סימה יקרה, המון מזל טוב, בריאות ואושר, נחת מהילדים והמשפחה הסובבת אותך, המון טוב, בריאות. שקברתי מזמן בשנים מהמרחקים שאת פורחת לא ידעו דרך. חברתי היקרה והמיוחדת,
אישה מקסימה, חברה טובה, אימא נהדרת, בקיצור, אשת חיל. מאחלת לך את כל הטוב שבחיים, בריאות איתנה ונחת, שתזכי לראות את משפחתך פורחת. סימה, את חברה נהדרת, תמיד היית לצידי כשהצטרכתי אותך, תמיד לדעת להקשיב ולייעץ לי את הדברים הכי טובים. היית יחד איתי, אפשר להגיד, כל הזמן. אני מאחלת לך המון בריאות, כי אתה אחד, יחידה ומיוחדת. אני אוהבת אותך מאוד מאוד, תמשיכי להיות כמו שאת. אל תשתני. מזל טוב ליום הולדתך ושנה טובה. יום הולדת שמח סימה, רציתי לאחל לך הרבה בריאות, זה דבר שהכי חשוב. ולהגיד לך שאני מאוד אוהבת אותך, הרבה שנים. אנחנו חברות קצת שנים, וזה 50 שנה. ואני רוצה שנמשיך, ונתראה ונהיה יחד. אני מאחלת לך רק בריאות, ובני וכל המשפחה. זה הבריאות עם המשפחה שלך, אמן. סימה? אילנה הזמינה. לא, היא עשתה. היא בעצמה. איזה יופי, היא למדה. כן, יש עוד קרמשנית, אתה אוהב אותה. יש קרמשנית בנית. כל הכבוד, אילנה, איפה את? חבל שאת לא יכולה. אילנה. ירדן. רגע, נכון? רגע. איזה טלפון. סבא יסדר לך איזה... לא, אני לא. רגע, שנייה. סדר לך את זה, יאללה, הגיע הזמן, מגיע לך. אבל לך כזה. לא, זה אבל זה לא פותח. יאללה, יאללה, שלוש, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, מזל טוב! רגע, עכשיו אני תרימו אותי. אושר, מזל טוב, בריאות, אהבה לזהב, ותמשיכי להיות ככה, תמשיכי להכין את כל החוסר המדהים שאת עושה. תודה סבתא. מה? יאללה. זה שלי, רק שיהיה לה בריאות אושר, שהיא תכין אוכל טעים, ושיהיה לה כיף, וזהו. חמוד. עכשיו את ינאי. לא, אחר כך את ינאי, אנחנו עוברים אחר כך. שיהיה לה אושר, בריאות, אהבה שתהנה, ויהיה לה חיים טוב, ושתמשיך להכין אוכל טעים. מזל טוב סבתא, עד 120, שתחי עוד הרבה. רק בריאות. תודה ממי, תודה. מה אתה מתרגש? תבקש. תמשיך להגיד. כמה אתה רוצה להגיד אותה? מזל טוב לסבתא יקרה, תחי עד 120, שיהיה לך רק אושר ואושר. תמשיכי להיות הסבתא הכי מושלמת בעולם, תמשיכי רק לחייך ותעשי את כל מה שאת חולמת, תלכי רק בדרך הנכונה. מזל טוב סבתא, שתחי עד 120, שתהיי בריאה ויהיה לך הרבה בלונים ואושר לזהב.
איזה לב זהב. שלום. עכשיו אני. סבתא יקרה, שיהיה לך מזל טוב, שלא הייתי עד 120, שתהיי עד 1020 שנה, שתהיי תמיד חיה, ושיהיה לך לב זהב ותכיני עוגות טוב, כמו שאת מכינה, ומזל טוב. ולב זהב. ולב זהב. מזל לב זהב. אושר בריאות, רגע, את מי אתה מברכת, ינאי? אוקיי. אושר בריאות, אהבה, לב זהב, תמשיך להיות אח טוב, תמשיך ללמוד טוב, ומה שאתה צריך תקרא לי. תצליח בלימודים. ולב זהב. שקט, שקט. שיהיה לו הרבה בריאות, אושר, שימשיך להיות שחקן כדורגל טוב, שיהיה לו לב זהב, שחקן בן פעם, לא כדורגל. ושהוא יהיה במכבי. עליה. לא אומרים פה הפועל, לא אומרים הפועל. יאללה, אריאל טורף. מקסים רותם. שיהיה לו אושר בריאות, שיהנה עם החברים שלו בבית ספר, שימשיך ללמוד טוב ושיהיה לו הרבה מתנה. מה נדב? לנבי. מזל טוב, שתחיה עד 120, רק מתנות, תהנה עם הטלפון שלך, לב זהב, ורק טוב. חמוד. ינאי יוגב גבר, תמשיך להיות הבן דוד הכי חמוד בארץ. שיהיה לך חברה כושית אש לגיל 6, תהנה עם הטלפון, ולב זהב, לב זהב. לב זהב. כושית אש בגיל 6. הוא כבר עבר את גיל 6, אז תישאר עם הכושית. כוסית. איך כושית? עכשיו אני. אתה רוצה לברך את עצמך או לא? איך אני מברך את עצמי אם שלי יום הולדת? מה זה? איך ברך את עצמי? אוקיי. ברך את עצמך, תן לו. אח שלי הסתום! אח שלי החבר שלי! אח שלי שמשחק כדורגל, תירובלוקס, שיהיה לך כל מה שאתה רוצה, בפורטנייט, בראש שלך מה שאתה רוצה, והכי חשוב, לב זהב. עכשיו אני בוחר... יאללה, אריאל, איך היא תביא לו את המתנה? תן לו לראות, תן לו ליהנות מזה. מה, אם הוא לא יפתח, מה הוא יענה? בזהירות, לא, זהו, תשאיר שם. קצר. יואו. קטלני. יאללה, סגור.